בוא נראה, אולי פה. אז רגע, יום פה, אז איפה היא נמצאת? ילדים, איפה היא נמצאת? היא נמצאת בתיק, אתי, תביא לי את הקובייה מהתיק שם. איזה ממש חמש לך? אתי, בתיק שם, כן, בתיק שם. איזה ממש חמש לך? כן, חצית הקובייה שלנו. איפה הקובייה? מי יודע איפה הקובייה? זה לא באמת הקובייה. תביא את הנקודות. נכון, גם אני ראיתי את הנקודות. כנס בפנים, קח קצת חטיפים בילדה. בוא אני אביא לך. זה הקופיה, הנה הקופיה, אנחנו מכניסים את הקופיה. 1, 2, 3, ו... שיש פה חור, זה קרה. תשימי לי את השאלה. אוקיי, לפני שאנחנו יוצאים להפסקה. אני רוצה את האבא, בוא אליי. כל הילדים יושבים. הילדים יושבים. כולם יושבים, לשבת. אנחנו הולכים לעשות עכשיו שתי קטעים יפים לפני הפסקה, מה? טוב. שימו לב ילדים, אנחנו נעשה קטע בקלפים, קטע קטן מאוד עם דודו, סכן. אוקיי, ראיתם את הקלף ילדים? לא לגלות לי. כן. דודו, אתה מערב את הקלפים? כן. מערב את הקלפים ומחביא את הקלף. תן לו את הקלף, להכניס את הקלף בפנים ולערבב. ולערבב. לערבב, בסדר. הוא חייב להחשיב. יאללה, תן לו לערבב, לאביאל. איפה נועה? אוקיי, תן לי בבקשה. שקט, גם לא כולנו מערבבים. יאללה, בוא אליי, אביאל. זהו. טוב, אביאל, אתה תחשוב על הקלף שאמרת לי לעצמי. תנסה לשדר לי אותו. אל תגיד לי אותו. אם אני לא אצליח, אני לא אגע בערבוב שלכם. אני אשים אותו פשוט אצל הברווז. לברווז הזה קוראים ג'יני. איך קוראים לברווז? ג'יני. דודו, תבדוק אותו. רגע, דודו, תבדוק אותו. תבדוק אותו, הכל בסדר? זהו. יופי, זה הברווז. יש בו משהו? אנחנו ניקח את הערבוב שלכם, נשים את זה פה, איך שהרבבתם את זה. בוא נשאל את ג'יני אם הוא יודע איזה קלף. ג'יני, אתה יודע איזה קלף? בוא נשאל אותו. איזה קלף הוא בחר? הוא רוצה כפיים. תנו לו כפיים. הוא אומר, זה היה או אדום או שחור. יכול להיות? יכול להיות? יופי, איזה קלף זה היה? תנו לו כפיים, הוא יגיד. והיום הוא אמר, זה משהו, כי היום אתה מלך, אז אתה בחרת מלך מאויין אדום. יכול להיות דבר כזה? כן. זה היה מלך מאויין אדום, קינג מאויין אדום, ככה ג'יני אומר. אם כן, תנו לו כפיים. תנו לו כפיים. עכשיו זה לא חוכמה. למה? יש יום הולדת. רגע, זה לא חוכמה, שים לב. אביאל, הרבבת טוב? הרבבתם טוב, נכון? עכשיו השאלה אם ג'יני יכול להוציא את הקלף. זה העניין, זה לא העניין שהוא גילה איזה קלף. אתם הרבבתם, יש אותו פעם אחת בחבילה. מה אתה אומר, דודו, ג'יני יוציא אותו? אולי. כן. תנו לו כפיים. לא! את הכפיים שלכם לג'יני. זה לא יהיה זה! אין מצב באולם. זה היה נסיך! נכון? אתה יודע מה? אנחנו נמשיך. דודו, תחזיק את הקלף, את המלך. תראה להם את המלך, רק שנייה. תן לו אותו רגע. תן אותו לאבא בבקשה. כן, אם זה היה זה, שים לב. אביאל, כל הילדים יושבים עכשיו, וזה קטע מאוד חזק עכשיו. כולם לשבת. אני עוד מעט מוציא אתכם להפסקה. אז לשבת. דודו, עכשיו אתה מראה להם את הקלף. מראה להם שלא יגידו שזה לא זה. קורא אותו לחצי. לחצי, לא, תן לאבא. לקרוא אותו לחצי. כן, לחצי. אבל יש עוד קלפים כאלה. רגע, עכשיו תצמיד אותם אחד מול השני, לא ככה.
בצורה כזאת. שנייה, שנייה, אביאל, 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 שנייה אחת. כן, בלי לחץ. עכשיו, תסתכל טוב, אביאל, מפה, אתה קורא, לא, לא, אתה קורא מפה עכשיו עוד חצי. לא, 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 כן, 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 מפה. כן, יפה, זהו. בוא נראה. תראה להם מה עשית. תראה להם את זה רגע. וואו, תראה לי, תן לי, תן לי, תן לי, בבקשה. עוד חתיכה? אתה רוצה לחתוך את זה לעוד חתיכה? עוד הרבה. אתה יודע מה, שים לב, תסתכל. אם חתכת את זה טוב, אוקיי, בסדר? מה אביאל עשה עכשיו? תשבו, תשבו. חתך את הזה. אתה עכשיו, תסתכל עליי. בשביל שאנחנו נהיה, שלא תגיד זה היה כן, לא היה כן, בסדר? הנה, אביאל, בוא תבדוק מה יש פה. תכניס את היד שלך מלמטה. יופי, שום דבר. זהו, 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 יש חור. שנייה, שנייה, אנחנו עם אביאל, בסדר? היום זה היום של אביאל, יש לו יום הולדת. תנו לו כפיים לאביאל. קודם כל, תנו לו כפיים לכבוד היום הולדת שלו. הוא הולך לעשות לכם קטע מהסרטים. אני והוא התאמנו עליו הרבה חודשים. להדביק את הקלף הזה, הוא הולך להדביק אותו עכשיו. אתם מאמינים שהוא יעשה את זה? לא. תסגור בבקשה, תסגור בבקשה את הריצ'ראץ'. זה קלף שהוא... שימו לב, אתה לוקח קלף חתיכה אליך. דודו, שימו לב, הוא לוקח קלף. אני אתן לך אחד, קח אחד אליך. קח, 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 קח. קח אחד. קח את זה, סתכל. את זה אנחנו... תראה, יש פה משהו? אין שום דבר. אין שום דבר, בוא נכניס את זה, זהו, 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 זהו. נכניס את זה בפנים. נכניס הכל בפנים. הנה, נכנסים הכל בפנים, סתכל, תשים את היד שלך פה. תשים את היד שלך. תגיד, אני רוצה. אני רוצה. שהקלף יתחבר. שהקלף יתחבר. תוציא אותו בבקשה. תבדוק את החתיכה שיש לך ביד אם זה מתאים למה שיש לך שם. לא יכול להיות דבר כזה. תבדוק רגע, תראה למצלמה לאבא שלך. קדו! תראה לאבא שלך אם זה הקלף, מה שקרה אתה. אתה לא עושה! זה הקטע? זה הקטע? כן. זה הקטע, זה הקלף שהוא קרא. עכשיו הוא קרא את זה לידכם, נכון? כן. איזה יופי, רק שנייה, תן לי בבקשה, שים אותם פה. שים את זה פה. פיקו-פיקה! אוקיי, עכשיו שימו לב, מי שרוצה שאני אשנה לו את הטעם בפה, להרים את היד. לא, אני רוצה. יש לכם, שנייה, אביה, לך תשאל את אמא אם יש במבה בזה. כולם לשבת, יש במבה. במבה, רק במבה, לשבת, לשבת, רק מי שרוצה לשבת. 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 שקית של במבה תביא לפה ואנחנו נתחיל. מרים, תביא שקית של במבה. כן, יופי, בוא לפה, בוא לפה, לא, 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 לא. שים לב, זה השקית, חני? זה במבה שקנית היום? כן, אני קניתי. אתה קנית את זה? אז שימו לב, מי רוצה שישנה לו הטעם? אבל אחורה נית, אני רוצה שכל הילדים ייהנו וכולם ייהנו. כולם לשבת, כולם לשבת. אנחנו נבחר אותם. אביאל פה חתן יום ההולדת. אביאל, אתה בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. אתה חתן היום שלי פה. אתה תבחר לי מי שנראה לך שאתה, שעשה לך הכי הרבה בעיות. מי שעשה לך הכי הרבה בעיות, תבחר אותו. עכשיו, למה זה הולך להיות קטע חבל על הזמן? כולנו. כן, באמת הגיע הזמן שהוא... שלום ל... יאיר. יאיר, יאיר, אתה מהיר מאוד, נכון? יאיר, סלעים. יאיר, תביא את שתי ידיים שלך, תזרוק את זה מהר, תזרוק את זה מהר. יופי, תביא את שתי ידיים שלך. יפה, סגור את הידיים. מה יש לך בידיים? במבה. במבה. תרים יד אחד, איזה שאתה רוצה למעלה. מה שהרמת, תעיף את מה שיש לך בפה. תוצאות. יופי. תכניס לפה, תתחיל לאכול, תגיד לי איזה טעם אתה מרגיש בפה. תוכל. לא, לא. איזה טעם אתה מרגיש, יאיר? של במבה. יפה, רגילה, של אוסם, נכון? טעימה? של אוסם. מה אתה לא אוהב לאכול, יאיר? במבה. מה אתה לא אוהב לאכול? דגים. יש לך ביד השנייה דגים, אבל מה זה מסריחים? אמא שלך שכחה אותם איזה 4 חודשים על השיש, ופתאום אתה מגיע לבית ואתה רוצה לאכול אותם, אתה שומע? אני הולך לשנות לך את הטעם לטעם של דגים מסריחים. 1, 2, 3, יש לך יאיר, דגים מסריחים ביד השנייה. מה יש לך ביד השנייה? במבה. דגים מסריחים, מה יש לך ביד השנייה? כלום. תכניס לפה מהר עכשיו ותאכל את זה עכשיו. עכשיו, תתחיל ללוס, תתחיל ללוס. עוד מעט זה לא טעים לך, עוד כמה שניות זה יהיה לך יותר ויותר לא טעים, נכון? רק שנייה, רק שנייה. רק שנייה, מה קרה, מה קרה, יאיר, מה קרה? מה קרה לו? רגע, על היד הבא. זה דגים לא טעימים, נכון? יאיר? מה קרה לו? מה קרה? וואו, אתה... דגים! זה נהיה לו דגים? כן, טוב, לא יכול את זה עכשיו, כי זה לא כסף. אנחנו עם נתנאל, נתנאל, רק שנייה. אביאל, חתן היום הולדת ביקש, אז נעשה לו. בוא לפה. אחר כך אתה, כי אתה בלגן לי עכשיו. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה.
אביאל, אתה בטוח שאתה רוצה את זה? כן, אני גם רוצה. תביא את שתי ידיים, תביא את שתי ידיים. עליי, אתם סומכים? אוקיי, זהו, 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 אביאל, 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 תרים את היד למעלה, איזה יד שאתה רוצה, תשאיר את זה. יופי, תאכל את זה בבקשה, מה שיש לך ביד. אביאל, איזה טעם אתה מרגיש כרגע? במבה רגילה של אוסם. מה אתה לא אוהב לאכול, אביאל? מוסטים. מה אתה לא אוהב לאכול? זה גם מוסט. מוסט, אז המוסטים שיש לך פה, המוסטים שיש לך פה הם מסריחים. אמא שכחה אותם, רגע, תיזהרו שזה לא ייפול. לא להתקרב לפה, לא להתקרב, לא להתקרב. שנייה, 4 חודשים זה היה לשיש, 1, 2, 3. יש לך דג מוש, תאכל אותו עכשיו. מהר, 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 תתחיל לו, תתחיל לו. תתחיל לנוס, וזה מתחיל להיות לך לא טעים עכשיו. עוד 2 שניות, זה לא טעים. ואוקיי. רגע, לא להתקרב, לא להתקרב למערכת, לא להתקרב למערכת, יש פה חשמל. אחורה, אני, רק שנייה. אני יכול, אני יכול, אני יכול, אני יכול, אני יכול, אני יכול. לא להתקרב אליי, אבל לא להתקרב. תן להם במבו, תן לכולם במבו. הפסקה, הפסקה. תן להם מוזיקה, תן להם קצת מוזיקה. אחד אחרון וזהו, אחד אחרון, בוא נראה. אחרון, אחרון, יאללה. אחרון, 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 אחרון. אתה בואי אליי, נתנש. אתה יודע, תרים יד אחד למעלה, תרים יד אחד למעלה. בסדר. יופי, תוכל מה שיש לך פה. מה קרה? כל הכבוד, תנו לתובע המתנדב שלנו. אתי, איזה קרה, בבקשה. מזל טוב לאביאל שלנו. בן 9. מזל טוב. מזל טוב.